baby, you can't stop me. אז מה המצב אנשים? כאן מיינד גיימר, והיום אנחנו בפרק 3 של אספלט 8, חברים. כן, אספלט 8. בפרק הקודם עסקתי יותר בפרסום של הערוץ The Big Boss, אבל היום אל תדאגו, הפרק שלנו עוסק רק בתחום שלו, באספלט 8, פרק 3. בפרק הקודם הסאונד היה טיפה יותר מדי גבוה, הסאונד של המשחק, ואני נשמעתי נמוך, אבל היום אני אנסה להגביר את הכל. אז יאללה, בואו נתחיל, נלחץ על נקסט. את הכסף אתם יודעים כבר מהפרק שעבר, אני לא צריך להרחיב. אני רוצה להחליף צבע היום ל... שבע משהו נחמד, זה נראה לי נחמד, אני אקח אותו, נעשה סקיפ. אוקיי, עכשיו נלחץ על נקסט, נקנה כמה מאלה, כמה מאלו, נעשה סטארט רייס. יאללה חבר'ה, בואו ניקח את המקום הראשון. יאללה חבר'ה, לונדון, חבר'ה, כן, לונדון. שלוש, שתיים, אחת, גו. כן, אנחנו חברים, אנחנו מקום שלישי, וכן, המקום הראשון בידינו כבר. אוקיי, מקום ראשון בידינו. אז מה שרציתי להגיד לכם זה שאם מישהו יעזור לי איך לשחק עם חבר שלי באספלט 8, אני נורא יעריך את זה, ואני אפילו יעזור לו במה שהוא ירצה, אני אעשה לפי בקשתו. אם הוא ירצה סוג של אתגר שהוא ייתן לי, אני אעשה. אם הוא ייתן לי, לא יודע, יגיד לי, יבקש ממני באנר, לוגו ואינטרו בחינם, אני אעשה. אם הוא ירצה פרסום, אני אעשה. אני אעשה הכל כדי שיגלו לי איך לשחק עם חבר שלי. עכשיו, לכסף של הצ'יטים, לאספלט 8. מי שרוצה צ'יטים של כסף, ייכנס לערוץ The Big Boss, הסברתי עליו בפרק הקודם, אבל אל תדאגו, היום אני לא הולך לדבר עליו יותר מדי, כי בכל זאת, כל ערוץ והתכנים שלו, ועכשיו אני קצת רוצה להשקיע יותר בערוץ שלי ולדבר על הערוץ שלי. אז, אוקיי חברים, איזה קפיצה. אז עכשיו אנחנו רוצים לדבר קצת על הערוץ, תקשיבו. אני הגעתי לא מזמן ל-70 סאבים, רציתי לעשות ספיישל, אבל אני לא מוצא על מה לעשות ספיישל. אני נורא צריך את עזרתכם, תגידו לי מה אתם רוצים, אני אעשה מה שאתם רוצים, אני אוכל לשפוך על עצמי דברים, אני אעשה הכל, אז תבחרו איזה אתגר, ספיישל, מדריך, מה שאתם רוצים, אני אעשה בשבילכם. רק תרשמו לי למטה בתגובות איזה ספיישל אתם רוצים. אנחנו עכשיו הולכים לקחת את המקום הראשון. וואי, אני שונא להתקע. אוקיי, הנה פיניש, הפרק שלנו עומד להיגמר חבר'ה. אוקיי, מקום ראשון. אז מה שיש לי להגיד זה שאני נורא נורא משקיע בערוץ שלי. אני הרבה שעות מהיום אני משקיע רק בעריכות. אני אולי העריכה שלי לא מתקדמת, אבל לפחות זה מה שאני יודע. וכן, כל היום אני מנסה לעשות סרטונים, אלה שיוצאים לא טוב אני מוחק ועושה מחדש, ואני נורא רוצה שלכם יהיה את הכי טוב. אז אני חושב שהפרק הגיע לסיומו. אז כן, עד כאן הייתי מיינד גיימר.